negdje znam snimki. Ne, od mene. Pofotu as pravim. Iska da gleda. Аз изглеждам стара, ама по-малко ги познавам. Не, ти си не стара, ти си джада. Знаеш своя джада? Тя е, аз съм на 16, тя е на 10. Да, браво. Така. И Моисчо беше идвал само веднъж. Войчо ти. Какво? Беше идвал веднъж тука. Веднъж само. Ма още тогава не бяха почнали да развалят къщата и градината. А когато дойде Йони Бенбасат, да? И каза, искам първо да видя къщата на майка ми, на танци Матилда. Добре. И като видя разкопаното, се разплака. Да, много мъчно му стана на Йони, добре, защото той специално за това дойде. Не да види нас, да не, види къщата. Аз додех, за да видим ви. Да ви видя. Аз не интересувам за къщата, защото за мене човек как се казва? Анашим, акровим, ем хашувим, а евен ло хашува. Хората са важни. Да. И ти, когато говориш за мене, е по-хубаво от 100 фотографии. Така е. Разбираш? Така е, да, ма съжалявам. Това съм аз. На тези бомбони мога да ми текат лигите, като ги що ли са? Е, как що били са? Аз донесих тези и донесих още там. Добре? За да имате... היום 24 למאי, יום התרבות. אנחנו רוצים לנצל את הרגע השקט שנוכל לעלות עם האוטובוסים עד המנזר. בשביל זה קודם כל נעשה את המנזר, השכונה היהודית לא תברח, אחרי זה נחזור לשכונה היהודית, משם דרך המלון, חבר'ה שלא יוכלו לעלות בעיר העתיקה, ואני רואה כמה ירדו במלון, השאר החבר'ה, הנה בצד שמאל, חלק מעיר העתיקה, זה... благодаря! Туда! Да! Жеко, я съм Дуду. Дуду. Дейвид. Диди, Дабико. טוב, ג'קו נהג המונית, לקח אותי לאחר שתיאמנו שהוא יבוא לקחת אותי ב7:30 והוא לוקח אותי עכשיו, זאת אומרת הוא הוריד אותי נגיד בסביבות 6 וקבענו שהוא ייקח אותי, הוא לא לקח לי דמי המתנה, הוא לוקח אותי עכשיו בחזרה לבורגז, משהו כמו 35-40 קילומטר, הוא הרוויח נסיעה ארוכה. סני ביץ'. סני ביץ' to מרקורי הוטלס, מרקורי הוטל, ושם אני, יהיה לי החדר שלי כבר מוכן, יכול להיות שאני אפגוש את חברי הקבוצה ויכול להיות שלא, כי הם אמורים היו לצאת לטיול, ותראו, זאת בולגריה. וזה הים השחור. אתם יכולים לראות את הים השחור. רואים את הים השחור. סתם בספומורה. ושם יש את העיר פומורה. וכן, הוא עושה עבודה טובה. יש מונה כך שהוא לא יכול לעבוד עליי. ומקודם הוא שכח להפסיק את המונה בזמן שהיינו בהמתנה, אז הוא מוריד לי 10 לבה, הוא זכר שזה היה 20 ואחר כך זה קפץ לו 30, הוא יוריד את זה. הוא אדם הגון והזמנתי אותו כמובן לישראל. הבולגרית שלי הוא אומר שהיא טובה, אבל אני לא מרגיש שיש לי הרבה מעצורים
שחסרות לי מילים, אז אני מנסה לעקוף את המעצור על ידי מילים באנגלית. לפעמים אני מדבר אפילו בעברית והוא מבין אותי. וזהו, שימו לב איזה יופי. תודה לתושבי פלוב. תמיד שואלים אותי אם יש אנטישמיות בבולגריה. אם היה אנטישמיות, הדבר הזה כבר היה ערוץ. שופר. דמוי שופר. כל שנה צורים אותו ככה שיהיה צורה טובה, וזה נשאר. שופר ככה. תודה לתושבי פלוב, מהקהילה של יהדות פלוב. זה המקום של הבית של סבא דוד, שעל... איפה גר דוד ו... דוד ודודה, חסון, וכמובן אמא שלי. ופה זה הכניסה הזאת, דרך הכניסה הזאת נכנסו, אבל כל הבית הוא בעצם בית חדש, שנבנה על ההריסות של הבית הישן. כך שמה שחשוב לזכור, זה בעצם את הכניסה הזו. ויש עוד כניסה מהצד השני. כן, מהרחוב. דרך הרחוב. מהרחוב. כן, כן, בסדר. והצד הזה זה גם הדבר הזה? כן. גם הדבר הזה. אז זהו, זיכרונות לאימא שלי, הנהדרת, האהובה שלי. אני מביא לך את הצילומים האלה, ולתת לך את הזיכרונות הטובים שהיו לך מהבית של סבא דוד, שאני כל כך אוהב אותו, וסבתא דודה שאני כל כך אוהב אותה, שגידלו אותי לא פחות מהורים ושנתנו לי את הערכה ואת הערכים לבני הגיל השלישי. אני אוהב אתכם סבא וסבתא, אני מקווה שאתם למעלה בשמיים רואים אותי ושמחים בשמחתי. אוהב אתכם, תודה על היותכם. תקף אנחנו תוק כדי נסיעה, חבר'ה, תראו בצד ימין הפרטר. אם אתם מוצאים את האנשים, אתה מלך לא תהיה מקובל בכנסייה. אתם יודעים, מלך שהוא לא מקובל בכנסייה, כאילו לקחו לו את הכתר. הוא זר, הוא סמרטוט. אז הפעילו לחץ כבד, אז אחרי 3 ימים, חשבו פה ושם וזה, שחררו את האנשים והם חזרו לשכונה. על זה הם קיבלו חסידי אומות העולם, ראשי הכנסייה. 1,300 אמרת? 1,300. 1,200 איש היו בפנים. היום זה בית ספר רגיל, יש שם, אתם רואים את הלוחות השחורות? כן. מה שאני סיפרתי כתוב בקצרה, באנגלית ובבולגרית. ואנחנו בעצם, זה השכונה של יהודי פלובי. כאן הבניין הזה לא היה. איך אני יודע? אמא שלי לא נולדה אז. אני הבאתי אנשים שהיה להם בתים פה. הם רוצים עכשיו לקבל פיצוי, לא יקבלו שום דבר. הבתים שלהם היו כאן בשטח של הבניין הזה. שזה אני יודע שזה לא היה. אבל אין מה לעשות. אנחנו נעשה סיבוב ככה, נלך לכיוון הבית כנסת, נראה את השופר ו... מה? יש אנשים לא רק שמקבלים, הגזירו להם את הבתים. הרבה בולגרים קיבלו את הרכוש. יהודי בולגריה זה קהילה, היחס של בולגריה כלפי הקהילה הוא מאוד מיוחד. קיבלו קודם כל דרכונים, אזרחות. יהודי בולגריה מקבלים גם פנסיה מבולגריה. לא חשוב כמה גרושים, אבל מקבלים. זה מין הוקרה. מקבלים פנסיה, כל אחד שהוכיח שהיה לו תירה, בית, אדמה, אתה צריך להוכיח מסמכים וזה, קיבל בחזרה. מאה שנה, בוודאי, בוודאי. תאונת לידה, בוודאי. הבית קברות בסופיה, גם בפלוביב יש את הבית קברות היהודי. החלקה, שומרים על זה. אני בסוף הבאתי אנשים, ראו את הסבא, סבתא שם. רק מי שנולד לפני שנת 43. מה? מי שנולד לפני 1943 קיבלו את הפנסיה וקיבלו את הכל. מי שנולד לאחר מכן... ומה עוזר דרכון בולגרי אם אני עושה? מה זה יעזור לי? זה דרכון אירופאי היום.
ואני יכול לעשות את זה לדעתך? הילדים שלך גם יכולים להוציא, ואז הם יכולים ללמוד באירופה במחירים זולים. אז הם יוכלו לבדוק ברשומות של משרד הפנים שאמא שלי ואבא שלי גרו פה? אתה צריך לבוא עם המסמכים, תעודת לידה של אמא, אבא. ואם אין לי עבוד. אם אין לך, יש בבעיה. בסדר. בסופיה, בפלובדיב, ברוסיה יש את החלקה. טוב, אנחנו נלך נראות את זה. לא. זה פרחים של עץ בוס, שמהעץ הזה עושים מין קוקטייל, מין מיץ, שהוא טוב נגד שיעול, והוא נמצא אצלכם, אצלם. אל תשליכני את תפילתך אסם ותזרק. טוב, אנחנו נמצאים בקדמה של המלון, והיום זה תאריך ה-24 לחודש, מעבר לכך שהוא פסטיבל בכל שנה. אנחנו רואים פה את התיכוניסטים שמתכוננים למסיבה פה בצדר במלון. יהיו 390 תיכוניסטים, ואנחנו לא נהיה במלון, כי אנחנו הולכים לבלות גם בבמות של המרכז, ואחר מכן גם מרקוד. שימו לב מה הולך פה, זה גם הורים, משפחות, ביחד. אה? איפה הווידאו? זה? לא רואה את זה. מה לא? אולי פה? לא. תקשיבו, כולם צופרים, יש משטרה בכל מקום, יש חשש שלא ישתו, ובכל שנה מסתבר שיש מישהו שנפטר, ולכן הדאגה מאוד גדולה. יש פה מכוניות יפות וחדשות, ממש להתפעל. אתה לא מאמין שזו הייתה פעם ארץ קומוניסטית, וזה מדהים מה שקורה פה, מדהים. קנית? יפה. אמיתי. עודה כפוס עליה מירבה נר סיאלו יונה אסטרייריה נעבונה
flaca en la jorería que había de nacer. Abraham Avinu, padre querido, אני נזכר בסבתא וסבא שלי, לול דה ישראל. וואי וואי וואי, איזה מרגש. הלמוס על נומברי איתם ביגל מיו, סבא דוד וסבתא דודה, אני מתרגע אליכם, אתם שומרים עליי. Alabado sea su nombre, Abraham Avinu. Abraham Avinu, padre querido, padre bendito, luz de Israel. שנות לימוד, ואחר כך צורכים. וואו, וואו, וואו. תשאיר אנגליסטי. תקבו את טובי דן. What is this day? From night. Okay. Who are you? You are her mother? Mother. The mother. And who are you? The mother. Where is your daughter or son? Daughter. One. Okay. Can I dance with you? No. No. Can I dance with you? No. I go to Pasha. Can you come to Pasha? Ah, Pasha. Yeah. Pasha. Hola, ya la playa. Siento tus ojos vibrar cerca de mí. Es tu cuerpo, es tu cara, es tu cuerpo, Rosela. קדימה, נו, קדימה. ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון, ברכי ירושלים את אדוני, שים אותי הדמעות. מרח בנייך בקרבך, מרח בנייך בקרבך, מרח בנייך בקרבך. הללו! הללי, הללי de latino español español cantanera ole donde la gente no quiera tú eres la mejor de las mujeres porque te soy yo su compañera ese es Maxim bravo bravo.